ברדוגו, איך אתה רואה את הדברים הבוקר? תראה, יש שלושה צירים שבהם כחול לבן עובדת. הציר הראשון זה אופר שלח יחד עם איימן עודה והרשימה המשותפת. זה ציר שהתחיל עוד בהפגנה אחרי הבחירות הקודמות. הציר הזה מביא היום תוצאה של הסכם, של הבנה, של איזשהו סידור שבה הרשימה המשותפת תמליץ על בני גנץ ותיתן לו בעצם יותר מאשר היא נותנת לו את היתרון בלהיות ראשון להרכיב את הרשימה, היא נותנת לכחול לבן את היתרון בלהרכיב את מוסדות הכנסת, את הוועדה המסדרת, אולי אפילו להשפיע באופן ישיר על בחירת יושב ראש הכנסת ובעצם להזיז את יולי אדרשטיין מהמשחק. זה ציר מרכזי מאוד כרגע בעבודה הפוליטית. הציר השני הוא הציר של יאיר לפיד מול אביגדור ליברמן, לשמר את אביגדור ליברמן, מה שנקרא במצב סטטי, לא לכאן ולא לכאן, לתת למהלך הפוליטי הזה להתקדם, כי כרגע מה שקורה זה הדימום לנסות ולהשיג זמן ולהפקיע את אחד הצירים, הציר שדיבר עליו עמיחי, הציר הליכוד, או הציר של שס, ועל הציר הזה הפקידו את ישראל בחר, שהיה יועצו הקרוב ונהנה מהרבה מאוד אמון מהרב אריה דרי. זה ציר שנסות להביא את שס לשם. הסיפור המרכזי בסופו של רגע, אתה רואה, את שס, רגע, אני שואל את שניכם, שסי באמת החוליה החלשה בתוך הבלוק הזה של ה-55? בעיניי כן. אתה לי, גם אתה חושב ככה? כן, מכל הבחינות. אפילו הסתכלו על הקמפיין שלה בבחירות האחרונות, הם היו הרבה פחות נחרצים, חדים, בוטים, בשונה מהחרדים האשכנזים, כלפי לפיד, כלפי גנץ, כלפי שיתופי פעולה, ואגב גם היסטורית, כן, כל הזמן מדברים על זה, זה לא בדיוק מדויק ב-100%, כי הייתה שם איזה פרישה, אבל שס גם הייתה ממשלת רבין בתקופת אוסלו, זאת אומרת, הם יודעים, כולל אריה דרי פרסונלית, הם יודעים לבלוע ממשלה, אפילו לא רק ממשלת מרכז, גם ממשלת שמאל. אבל יש תחושה שהם עשו כברת דרך בשנים האלה, והלכו מאוד ימינה וחיבקו נורא חזק את נתניהו, אז מה, הם יבגדו בכל הערכים האלה? אני אומר, אני תוהה ביני לביני סוציולוגית, האם המעבר הזה ימינה הוא באמת היה אידיאולוגיה של הפוליטיקאים החרדים, או שעומד מאחוריו איזשהו ריאל פוליטיק, שמבינים שהציבור שלהם, כמו כל הציבור הישראלי, הלך ימינה, וצריך לטייב את זה, ולכן נתניהו צריך אריה חזק, וזה הקמפיין שאריה דרי רצה לו בפעם הקודמת. אני לא יודע אם זה באמת עמוק עמוק אידיאולוגית, יכול להיות שזה באמת רק אינטרס פוליטי. בואו נדבר על ליברמן רגע ברדוגו, כשהוא רואה את עוד וטיבי ויזבק וכל החבורה הזאת מחבקת את גנץ, עובר לו משהו בראש? יכול להיות שהוא יחליט שהוא קונה את עולמו וחוזר ימינה, לא יודע, יש תרחיש כזה? תראה, במיזם שליברמן לקח ובעצם אולי היה יותר, ראה את המערכת יותר טוב מכולם, הוא לקח את המיזם הזה אל תוך הסוגיות של דת ומדינה, זה בעצם הסדר היום הפוליטי של מדינת ישראל. במיזם הזה ליברמן מאוד טבוע, אבל יש עוד מיזם בתוך המיזם הזה, זה המיזם האישי, הזזתו של נתניהו. אז יש לנו פה את האישי ופוליטי, וליברמן מתגלגל בין שני הדברים האלה, בין האישי לבין הפוליטי. בדרך כלל, בהבנה שלי את החיים הציבוריים, האישי תמיד גובר על הפוליטי. על הפוליטי אפשר להסתדר, אפשר להגיע לסידורים כאלה ואחרים, באישי, ויש פה סיפור הרבה יותר גדול. בעבר השלושה האלה, ליברמן, דרעי ונתניהו, היו ציר שאי אפשר היה לפרק אותו. היום בציר הזה אין אפילו מתווך שיודע לדבר עם אביגדור ליברמן. לפני 4 חודשים באו ויצאו משם מתווכים מסוגים שונים, היום אף אחד מהם לא שחקן שיכול לעלות בכלל ולדבר ולקבל את איזושהי הבנה מאביגדור ליברמן, ואביגדור ליברמן משחק את המשחק על הציר מול יאיר לפיד. על הציר הזה הוא ייתן עוד זמן לעבור, כן, כדי שהוא יקבל את ההחלטה, אבל בעיניי העניין האישי הוא הרבה הרבה יותר חזק אצל כל השחקנים בצד הזה של המפה, בצד של אביגדור ליברמן, יאיר לפיד, ברור, בני גנץ, הרשימה המשותפת, והסיפור המרכזי מבחינתם זה לנסות לבקע את היכולת של נתניהו לעמוד בראש המפלגה הרפובליקנית. אם הם מצליחים לעשות את זה, המפלגה הרפובליקנית קרי 55 ח"כים שהתאגדו לחבילה אחת,
אם הם מצליחים לבקע את זה, להזיז אותו הצידה, המשחק ייפתח מההתחלה על הרבה מאוד דברים, וזה בעצם הסיפור הגדול. האישי מול הפוליטי, ברור. כרגע מדברים על הפוליטי, אבל האישי הוא זה שיכריע.